שלום לכולם, היום אנחנו נלמד כיצד להשתמש בתבנית שקיבלתם מ-3200 ולהפוך אותה לברכה אישית של חג שמח. אז פה אתם רואים ששמרתי את התבנית שקיבלתם במייל וקיבלתם מאיתנו לינק לתוכנה הוובית שנקראת פיקסלר. אז נכנסתי לכתובת הזו, פיקסלר אדיטור ו-Launch Web App, Open Image from Computer. אני מסמן את התבנית שהורדתי מהאימייל של 3200. הנה התבנית, פשוט מאוד. פה יש טקסט A, אני לוחץ על ה-A ומסמן איפה שאני רוצה להוסיף את הברכה האישית. כותב מה שאני רוצה לכתוב. לקהל, לקוחות, כמובן שאתם תוסיפו את הברכה האישית שלכם. 3200. פה יש את הגודל של הטקסט, אני מגדיל אותו. פה יש צבע טקסט, אפשר לשחק עם זה כמובן. עכשיו אני יקצר. אוקיי, אני מסמן את הטקסט, מזיז אותו לאן שאני רוצה. סטייל, אולי אני אעשה לו בולד, שהוא יהיה יותר מודגש. אוקיי, זה בעצם הכל. פייל, סייב, חג שמח. אני אשנה פה את השם, אישי, תבנית חג שמח. זה הכל, הפורמט משאירים את זה אותו דבר. אוקיי, פה אני אשנה את השם למה שאתם רוצים, אישי. שומר את זה בשולחן העבודה שלי, סייב וסוגר. איפה זה נמצא? הנה זה. בבקשה, יש לנו ברכה. אתם יכולים לצרף אותה, אתם יכולים לשלוח את זה בוואטסאפ, באימייל, במה שאתם רוצים. ובהזדמנות זו נאחל לכם חג שמח. ביי.